כפולה ומכופלת. מצד אחד נאסר עלינו עבודת אורס ועבודת אילונוס, וגם נצטווינו להפקיר את הפרי, ומאידך, ואויסו שבס האורץ לוחם לאוכל. מה מהוס המצווה? ומה עניינה? חזל דרשו על שומרי שביעס את הפסוק בתהילים, כמדומני קפיטל קום גימל, גבוירי כוח אויסי דבורוי לשמויה בקויל דבורוי. אותו פסוק נדרש על ידי חז"ל לגבי תחום אחר. איפה עוד מצינו? שבס דף פ"ז. שושק ימי סבור נעשה לנשמע, אומר הקדוש ברוך הוא, מגיל הרזה לבון האלושן שמלאך השוס משתם שמו שנאמר, גבוירי כוח אויסי דבורוי לשמויה בקויל דבורוי. הרי שהפסוק הזה בתהילים דורשים חז"ל על יסרור בשעה שהקדימו נעשה לנשמע ועל שומרי שביעס. ושואל השואל, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? שאותה דרשה, אותו פסוק מצינו למיעוט זיכרוני רק על שני אלה, לא על האחרים. שומרי שמיטה מחד, בני יסרור כאשר הקדימו נעשה לנשמע מאידך. מה העניין זה אצל זה? איזהו גיבור הכובש את יצרו. יצרו של אדם זה הנטייה הטבעית שלו. טבעו של אדם הוא היצר שאנחנו צריכים להגביל אותו, לכבוש אותו, והוא שומרו חז"ל, איזהו גיבור הכובש את יצרו. אדם שלא הולך בשטף טבעו ולא מגיב באופן ספונטני לדברים, אלא כובש את יצרו, הוא המוגדר כגיבור, הוא שמור חז"ל, איזהו גיבור הכובש את יצרו. כאשר אדם מתעלה מעבר לטבע האנושי, וכך יש גבורה. מי גלרה זה לבון הלושה שמלאך השורס משתם שבו? שהרי בן חורין ומטבעו כל אדם שואף לחירות, שואף להיות אדון לגורלו, בן חורין לעולם לא מקדים נעשה לנשמע. כאשר הוא נדרש לשרת, קודם כל ישאל מה בדיוק דורשים ממני. ורק אחר כך, אחרי שהוא יודע מה מצפים ממנו, הוא מחליט האם הוא מעוניין ומוכן להתחייב או לא. בני יסור לשעס, מה מדר סיני? כבשו את יצרם. כדרך הוא עושה מיהבו, כפי שענה רובה לאותו צדויקי, ולפיכך אמר הקדוש ברוך הוא מגיל הרזה לבונה, זה לא ששמלך השוס משתם שם בוי שנאמר, גבוירי כוח אויסי דבורוי ושמוי בכל דבורי. כך גם עובד האדמה, החקלאי, כשהוא רואה את השדה שלו בול, הוא מפקיר את מעשה ידיו, הרי זה למעלה מן הטבע האנושי, מדרכם של בני אדם. אחרי שאדם מאבד את השדה שלו ואחר כך מגיע שנס השביעס והוא משאיר את הכל. בעיניו צופיות לשמיים, הוא לא יודע מה נויכל מייתו, כפי שכתוב בפרשס השבוע. גם עליהם אמרו חז"ל, גבוי לכוייך אויסי דבורוי לשמויה בכל דבור. וזה הצד השווה, וזה העניין של שמיטה אצל הסימן. בספר החינוך, ושאר ארסינו הראשונים, דורשי טעמי המצוות, הסבירו שעיקר המצווה בשנת השמיטה זה להשריש בליבנו אמונה בחיינו אלוהים. אמונס איתכו, אמונס זה סיידס רואי, אמרו חז"ל. כי בסיידס רואי אנחנו עומדים בתוכם בקודש ברוך הוא, החקלאי זורע, והוא מצפה לקודש ברוך הוא שייתן גשם, שייתן, ש... האילנות ייתנו פרי והאדמה תיתן את יבולה. ובשנת השביעס נצטווינו יתרה מזו, לא לחרוש, לא לזרוע, לסמוך על הקדוש ברוך הוא ולפתוח עולם. וזה פנימיוס המצווה של שנת השמיטה. פעם אחת ויחיד, רבי המלך מנשנץ מביא דבר תורה, מאחיו הגדול, רב זושה,
מהנה פולין. הם היו שני אחים שהיו קרובים מאוד זה לזה. כל אחד מהם ראה באחיו את מורו ורבו. רק פעם אחת, רבי המלך מנשנסק מצטט דברתו אלו בשם אחיו, רב זו שם מהנה פולין. וזה בפרשס בהר. כאשר הקודש ברוך הוא אוסר על עבודת האורץ ועבודת האילנות, שעון השביעית, הקודש ברוך הוא מבטיח מנסנו אורץ פריו, ואכלתם לשבע וישבתם לבית החולהו, וכי שום רומן נאכל בשעון השביעית. הן לא נזרע ולא נאסף אסתורסנו, וצביסי אז ברכוס אליכם בשעון השישית, ויוסוס אסתבו ולשאול איש. אומר רב זו שבא לפולי, מצוטט על ידי אחיו רב אל המלך מנז'נץ. אילולי שאלתם מה נויכל מייתו, לא היה צריך ברכה מיוחדת. זה טבעי, מובן מאליו. אם אנחנו שומרים על מצוותו ולא חורשים ולא זורים, שהארץ תיתן את יבולה ו... עץ השדה ייתן את פריו. אבל כאשר תשאלו מה נאכל מייתו, סגרנו את צינורות השפע. עצם השאלה מצביע על חוסר בתוכן בקודש ברוך הוא. מה אתם דואגים? למה אתם מוטרדים? מה פתאום שתשאלו מה נאכל מייתו? וכאשר אדם יש לו חסורן באמונה ובתוכן, הוא מקלקל בידיו את צינורות השפע, שעל ידם הקודש ברוך הוא משפיע שפע לבני האדם, ואף על פי כן מבטיח הקודש ברוך הוא, ובכל זאת אתם שומרים על מצוותיי ולא תזרו ולא תעשו את עבודת אדמה, וציווי סייס ברכוסי. אבל אז כבר צריך ברכה מיוחדת. בספר תורה סובס, אחד הספרים הסלונים מים, מובא בשם עליך ויצ'ו, שומע שרב זושה שמע את התורה הזה מליון אבי. פילי פלאו. מנעין לו? כך נראה לו. שהפשט הזה כל כך קדוש, כל כך טהור, שכך אמר הלך אביץ'ה. שהפשט הזה, רב זו ששמע, מליון לו. אני חושב שרב זו ששמע נפולי היה גדול דיו, מחדש את הפשט הזה מעצמו. מנעין לנו ששמע את זה מליון לו. אינני יודע. אבל חזר לנו חוכם עודף מנובי. ומי שהקדים את רב זושה בפשט הזה, זה הספונו על התוי. לא בדיוק באותו סגנון, אבל דומה מאוד, אומר הספונו. לולי שאלת מה נאכל מייתו, הייתם זוכים לברכה יותר גדולה. דהיינו, הקודש ברוך הוא כבר הבטיח, ונוסנו אורץ פיליו ויאכלתם לסויבה. היה מתקיים בכם אוי חלקימו ומסבורך במיוב, כמו שביומה מסופר כל יומו של שמן הצר. ולכן לא היבול יהיה כפול ותצטרכו לעבוד הרבה יותר קשה, בקציר, באסיף, בשימור, תצטרכו לבנות מחסנים ענקיים. אילולי ששאלת מה נוי חלמייתו, היבול היה אותו יבול בכל, כמו בכל שנה. אלא ואכלתם לסויבה. הברכה הייתה מתקיימת בנו. אוי חלקימו ומסבורך ממאיו. אבל בגלל ששאלתם מה אוי חלמייתו, אז הברכה לא תהיה שלמה. אז הארץ ייתן יבול כפול. תצטרך להתאמץ בקציר ובאסיף, בשמירה על הפרי, אבל עדיין מציבי סייס ברוך. הרי שדברי הספון הודומים ביסודם לדבריו של רב זושה מהנה פולי, שדווקא על ידי השאלה מה נאכל מייתו יצאנו נפסדים, משום שלא הייתם אמורים לשבול כלל, אם הקודש ברוך הוא נתן מצווה, לשבות ולהשבית את האדמה בשנת השבע, מה המקום יש לשאלה? וכי הקודש ברוך הוא מתכוון שנמות מרה, ובוודאי שהקודש ברוך הוא ידאוג לנו. אז זה פירוש שחידש הספרונו, חידש רב זושה מהנה פולי, ואולי חידש על יוענות, אולי, לפחות לפי הלכת. אבל הפירוש הוא פירוש נסגר, ולמדנו ממנו את כוח האמונה והביטול.
אז בספר התולדות מביא משם הבעל שם טוב, שאילו היינו שלמים באמונה ובתוכן כדור המדבר, גם אנחנו היינו אוכלים מן, היינו זוכים למן מן השמיים. אז לדאבון לב, בארץ ישראל אנחנו מתמודדים עם מצב של מצוקה כלכלית נוראה, לישיבות, לכוללים, לאברכים, צריך לעשות כל השתדלות. אולי צריך לעשות יותר השתדלות גם באמונה ובביטוחן. או שנוכל מן מן השמיים שהקודש ברוך ייתן לנו לפי הבעל שם טוב, לפי הספונו, אולי או יחלקימו במסבורך ומאיו. אבל מה שבטוח, הבויטח בהשם חסד יסוב אבנו, ויש כוח במינס הביטוחן להשפיע שפע קודש, שפע אלוקי, בונה, בחיה, במזוינה, ועל ידי מידס הבתוכן אדם בונה מסביבו חיים של חסד, כמו שכתוב, הבויטח בהשם חסד יסובבנו, ירוצן שיחלקנו ממוהם. שנזכה תמיד לבטוח בקודש ברוך הוא, בקודש ברוך הוא ייתן לנו, לכל איש ואיש די מחסוי רוי, אשר יחסה לו, שקודש ברוך הוא ישפיע עלינו, שפע, קודש, ברכוש שמיים מעל, ושנזכה תמיד לעשות רצוינוי בלבו שורת. שנזכה בכל בימינו ושלו סלומים, לבי אז גורל צדק, לבניין בייס המקדוש, במהירו ויומנו. אמן.